שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בגיבוי. בסרטון נוסף נעסוק בשחזור. גיבוי הוא למעשה גיבוי של כל הפעילויות והמשאבים בקורס, כולל הפעילויות של הסטודנטים בתוך הפעילויות עצמם. אני מתחיל בגיבוי. שימו לב, כברירת מחדל כל הפעילויות והמשאבים מסומנים. במידה ואנחנו מעוניינים לייצר איזשהו גיבוי רק של המטלות או רק של בסיס הנתונים עם נתוני המשתמשים, כן? נגיד תוצרים שהם העלו לתוך מאגרי תוצרים או עבודות שהם העלו לתוך מאגר עבודות, יש לסמן גם את נתוני המשתמשים. באופן דומה, מטלות עם ההגשות של הסטודנטים במידה ורוצים לשמור אותם. אני כמובן מעדיף להשאיר את הכל במצב ברירת המחדל, שזה הכל, ולא לשחק עם זה אם אין צורך. ממשיך הלאה. שלב הבא הוא בחירה האם אני בכלל מעוניין לגבות את המשתמשים, כן או לא. יומני מעקב של המשתמשים, כל הפעילות שלהם, כל ההיסטוריית פעילות שלהם בפעולות עצמם, ברכיבים עצמם. קובצי המשתמש, קבצים האישיים שכל משתמש העלה. קבצי הקורס, אלה הקבצים שהמרצה העלה לתוך מחסן הקבצים של הקורס, וקבצים אשר נעשה בהם שימוש בכל מיני פעילויות. שוב, אלה קבצי הקורס. קבצי אתר, אלה קבצים אשר נמצאים במקום ציבורי של מערכת מודל ומקושרים לכל מיני פעילויות בתוך קורס זה. היסטוריית הציונים, כן או לא. ובשלב הסופי, האם לגבות את השיוך של משתמשים לתפקידים השונים, מי היה מרצה בקורס, מי הם הסטודנטים בקורס. אני משאיר את הכל מסומן, לא שיניתי דבר. אני ממשיך לשלב הבא. בשלב הבא אנחנו יכולים לראות דוח של כל מה שבחרנו בשלב הקודם. כפי שמערכת מודל הבינה את הבחירות שלנו, אנחנו יכולים להסתכל, לראות אם אלו הדברים אליהם התכווננו. נראה שכן. המשך. התחיל הגיבוי, אתם יכולים לראות את התהליך עצמו תוך כדי שהוא מתבצע. שימו לב, הגיבוי שלם בהצלחה. המשך. נוצר קובץ גיבוי. זה הקובץ החדש שנוצר. קליק על הקובץ ישמור אותו במחשב האישי שלנו, דבר שאני ממליץ בחום לכל מרצה או כל מורה לאחר שהתבצעה פעילות מאוד משמעותית בקורס או בשבועות הראשונים של הלימודים, אחרי שהמרצה העלה את כל החומרים וכל הפעילויות עם כל ההנחיות, רגע לפני שהתלמידים והסטודנטים התחילו לעבוד עם הקורס, או במהלך השנה, בסוף סמסטר, בסוף פעילות מאוד משמעותית, בסוף בוחן. כמובן אתם יכולים לראות שכל מערכות המודל מבצעות גיבויים אוטומטיים. יש לכם תמיד 5 ימים שאפשר לחזור אליהם אחורה, במידה ונעשה איזושהי טעות, מחיקה, ויש צורך לשחזר פעילות מסוימת מאיזושהי קובץ. זה היה מנגנון הגיבוי. אני כרגע חוזר לקורס. בברכה ובהצלחה.